בעזרת השם נעשה ונצליח, היום נלמד כמה סיפורים, סיפורי צדיקים, אבל לא סיפורי צדיקים על תקופות קרובות. אנחנו נלך אחורה, אחורה, אחורה בהיסטוריה, עד תקופתו של רבי שמעון בר יוחאי, כ-1800 שנה. ואנחנו נפגש קצת במקורות ההיסטוריים שחזל מספרים, ואנחנו נלמד מזה הרבה מוסר, בעצם קצת על הנהגה של הקדוש ברוך הוא עם הבריאותיו, הנהגה שלנו עם הקדוש ברוך הוא, הנהגה של עצם החיים, איך הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נראה, איך הקדוש ברוך הוא רוצה להנהיג אותנו, באיזה דרך. המעשים נמצאים בירושלמי, תלמוד ירושלמי, פרק א', הלכה ג' ממסכת דמאי. מסכת דמאי זה בסדר זרעים. ותלמוד ירושלמי מספר כמה מעשיות, והוא מתחיל בכמה מעשיות על רבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר היה חמיב של רבי שמעון בר יוחאי. יש אומרים חמיב, יש אומרים חתנו, אבל חמיב, ככה מקובל. ומספר הירושלמי סיפור ראשון. דמאי, פרק א', הלכה ג', דף ד' עמוד א'. אומר הירושלמי, רבי פנחס בן יאיר עזל אחד אתר. הלך לאיזה מקום אחד. אתון לגבי, הגיעו אליו אנשי אותה עיר, אמרו לה, אכבריה אכל עיבורן. האכברים אוכלים את התבואה שלנו, יש לנו מכה של אכברים. מה עושים? אז אם היו שואלים אותי, הייתי אומר להם, יש מלכודות עכשיו, מבצע 1+1. תקנו מלכודות. אבל רבי פנחס בן יאיר, אחר, גזר עליהן וצמתון שרון מצפצפים. גזר עליהם והתאספו כל האכברים והתחילו להיות מצפצפים בקולם. לדבר. לדבר אכברית, אבל לדבר. כל האכברים הגיעו. למה? כי רבי פנחס בן יאיר החליט לקרוא להם. אז הם שומעים לצדיק. כל אנשי העיר עומדים, רואים את רבי פנחס בן יאיר צד אחד, צד שני רואים את כל האכברים, והאכברים מצפצפים. מה להם? אתם יודעים מה הם מצפצפים? אתם יודעים מה הם אומרים? האכברים מספרים לי עליכם מה אתם עושים. אמר לו, ידין, אתון, מה היינו נמרין אכבריה? אמרו לו, לא, אנחנו לא מבינים אכברית. אמר לו, אמרו דלא מתקנה. הם אומרים שאתם לא עושים מעשרות בתבואה, לכן הם אוכלים את כל התבואה. ביקשו ממנו, אמרו לו, אורבן, אורבן, בבקשה, תגיד להם שאתה לוקח אחריות מהיום, מה שתגיד לנו אנחנו נעשה. וערבון, אמר פנחס בן יאיר, אין בעיה, אני לוקח אחריות, כל העכברים הלכו. סיפור אחד. סיפור שני. הירושלמי מספר שהיה מרגלית אחת של מלך ישמעאלי. נפלה. נפלה ממנו מרגלית, יקרה. בדיוק עבר איזה אכבר, חשב זה איזה גבינה צהובה או איזה נקניק, בלע אותה. ברח. וואה, עכשיו איפה תעשה? מסכן, כמה שמנסה ציידים, תתפסו לי את האכבר הזה, תתפסו, כלום, כלום, אין, אכבר נעלם, איפה הוא? אמרו לו, יש רבי פנחס בן יאיר, התפרסם שהוא מבין קצת באכברה, שפה אכברית. הוא עשה אז את הסיפור עם התבואה, עם הזה, תנסה. אתה לגבי רבי פנחס בן יאיר, אמר לי, מה, אנא חבר? אמר לו, תגיד לי, כבוד הרב, אתה יכול לעזור לי? אתה יכול להציל לי את המרגלית? אמר לו, תגיד לי, מה, אני מתעסק עם חיות, חובר חברים, עושה כשפים? אמר לו, בבקשה, בבקשה, לשמך הטוב,
שאתה גוזר ומתקיים באתי אצלך. אומר, יצא לך שמוע שכל מה שאתה גוזר בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עושה. זה הסיבה שאני שמח. לא שאתה מחשף, לא שיש לך כוחות, לא שאתה יודע לדבר אכברית, לא יודע שאתה יכול לגזור על אריה, ואריה יישב, ואריה ישאג, לא. פשוט. הקדוש ברוך הוא עושה את רצונך. אמר רבי פנחס בן יאיר, פה יש קידוש השם. הגיע, גזר הלאון וצמתון. גזר עליהם, כל האכברים התאספו, הגיעו עד לרבי פנחס בן יאיר. פתאום הוא רואה אכבר אחד, מסכן, יש לו גיבנת. הגב שלו עולה. הוא הבין, זה האכבר של בעלת המרגלית. היא עומדת לו ככה בתוך הבטן, שינתה לו את הצורה. גזר עליו, תקיע אותה. תוציא את ה... הוציא את המרגלית, הביא רבי פנחס בן יאיר למלך. פשוט. סיפור שלישי, רבי פנחס בן יאיר, הלך למקום אחד, הגיעו אליו בני העיר, אמרו לו, הנהר לא עובד טוב, לא יודע, נגמר הנהר, הוא מפסיק, באים להשקות השדה, אין למספיק, אמרו, לט למבואן מספק לן, המעיין לא נובע כהוגן, אמרו לון, דילמה, אמר לון, דילמה לא אטום לתקנן, אמר להם, אתם יודעים, אולי בגלל שאתם לא עושים מעשרות טוב, לכן הנהר לא עובד. אמרו לו, אורבן וערבון ומספקלון. אמרו לו, אין בעיה. כך אחריות, מה שתלמד אותנו אנחנו נעשה, נפריש מעשרות, שיחזור הנהר. חזר. סיפור רביעי, רבי פנחס בן יאיר היה הולך לבית הוועד. ייפגש עם כמה תלמידי חכמים. הגיעו לנהר שנקרא נהר גיני, שהיה שוצף, גוצף, רוחות, רוח שערה, עושה דברו. אמר לו, גיני, מה את מנה לי מן בית ועדה? מה אתה עכשיו, יש לך זמן, אתה עושה גלים, עושה רוח, עושה דברים, אין לי זמן. אני צריך ללכת לבית המדרש. תפתח לי בבקשה, אין לי זמן ללכת. ופלי קומוי ועבר. נפתח. נער גיני ועבר. הסיפור הזה גם מסופר בגמרא בחולין. בדף זי. אבל שם לא מובא הסוף המעשה שמוזכר פה בירושלמי. אמרו לו תלמידיו, האם גם אנחנו יכולים לעבור פה בנער גיני? נהיה פה חצית את הנער לשתיים. נהיה שביל. אנחנו גם יכולים לעבור שהנער פתאום יסחף אותנו. אמר להם רבי פנחס בן יאיר, רק תלמיד שיודע בעצמו שמעולם לא הקל בכבודו של יהודי או לא ביזה יהודי, יכול לעבור את נער גיני ולא יקרה לו כלום. אתה רוצה שלא יקרה לך כלום? אם העולם אתה לא הזקת ליהודי, לא פגעת ביהודי, אתה יכול לעבור בנער גיני, הוא לא ייסגר עליך. אבל אם אפילו פעם אחת נגמר, יכול להיסגר עליך. בהמשך שם הגמרא מספרת סיפור על רבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא ישב לאכול פעם אחת בערב שבת. איך שהוא יושב על השולחן, פתאום נשבר השולחן. פחד פטור הקמוי. מה? באו שאלו אותו, מה לו, מה זה? כבוד הרב, מה נשבר לך השולחן? הכל בסדר? הכל זה? אמר להם, כן, הכל בסדר. סך הכל השולחן נשבר לי בגלל ששאלתי תבלין. משכנתי ולא יסרתי. הכנתי את הבישולים של שבת, קחתי תבלין ככה, קצת פפריקה, קצת כמון מהשכנה, ולא הסרתי את זה. אבל עכשיו זה ערב שבת, אסור לעשר בשבת. אבל אפשר לעשות תנאי. מה התנאי? שאני אשאיר קצת מהדבר הזה למוצאי שבת, ואז אני אכניס למעשר. והשאר אני יכול לאכול בשבת. אז נשבר לי השולחן. למה? כי אין לי אולי משהו שאולי לא מאוסר. נשבר השולחן. מיד בא רבי חנינא בן דוסא, עשה את התנאי הזה, שהוא יפריש במוצאי שבת.
את המעשרות, מיד, כמה שולחן מעצמו, הסתדר, התיישר. שם חלק בצד, אבל לא מפריש אותו. כי אסור להפריש. אבל מתי? הוא אומר, זה למוצא שבת. עשה תנאי. כן, הוא לא אומר, זה מעשר. מפריש, שם אוכל, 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 משאיר בסיר. מה שנשאר, מוצא שבת, אומר, אני מתנה שזה יהיה לזה. השולחן שמע את זה. התנית. חזר בתשובה. חוזר חזרה. תגיד, יש אוזניים לשולחן? מרה מספרת סיפור נוסף על רבי טרפון, יום אחד ישב לאכול. פתאום נפלה לו הפרוסה. אמרו לו, תגיד לי, מה, רבי טרפון? נפלה לך הפרוסה מהיד? החלכת? אמר להם, כן, כן, אתם צודקים, מה עשיתי? אמר לו, שאלתי קרדום, קרדום זה גרזן, ועשיתי על גבו טהרות. רבי טרפון היה כהן, והיה צריך לאכול אפילו חולב בטהרה. הוא אומר, אז השתמשתי עם גרזן בחלק של ה... קצצתי משהו עם איזה סכין, איזה גרזן שלא כל כך טהור, אז משמיים באו ומהירים לי, הלו, אתה יודע שהלחם שלך לא פיקס, לא גלט 100% של ה-100% של ה-100%. מה המכנה המשותף של כל הסיפורים הללו? כמה מכנים משותף? מכנה אחד, כמה אנחנו רחוקים מהדבר הזה. כמה פעמים נפל לנו? לא נפל לנו הלחם. המוח נפל לנו, בן אדם נופל, פותח את הראש. לפעמים, לא שמתי לב למדרגה. לא, זה לא מה שרבי טרפון אמר. רבי טרפון לא אמר, מה, נפל לי הפרוסה, נפלה, יש חוק הגרביטציה בעולם, מה אני אעשה? כשהגיעו לרבי פנחס בן יאיר, אמרו לו, אין לנו תבואה, אין לנו מעיינות, הוא אמר, חביבי, משהו לא בסדר קורה לכם. כשהגיעו לרבי פנחס בן יאיר, אמר, יש פה עכברים. עכבר אחד גנב יעלום, בלה יעלום. מה הוא אמר? אני גוזר עליהם. אני גוזר על העכברים שיבואו. אני גוזר על נער גיני שיקרה. למה? פשוט. אם אתה מבין שיש לך השגחה פרטית בכל העניינים, שבורא עולם הוא מנהל את כל העולם מבית סכינים ועד קרני הימים. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, אין לו שנייה אחת של חוסר הבחנה מה אתה עושה. אז במילא, לא כתוב שהוא השתמש בשמות קודש. לא כתוב שהוא אמר שם השם המפורש לקרוא. פשוט אמר לו, גיני גיני, אני הולך ללמוד תורה. אתה יכול להיפתח? התלמוד בבלי מסופר שגיני הזה, הנער הזה התווכח. כי יש לו מלאך שממונה עליו. המלאך אומר לו, הלו, מה זה? לא רוצה. אמר לו, תקשיב, אם אתה לא רוצה, פשוט, אני אגזור עליך בכוח התורה שתתייבש. יותר לא יעבור פה מים לעולם. חבל. לא חרמות, לא נידויים. כוח התורה. אומר, עם הפה שלי, אומר רבי פנחס בן יאיר, עם הפה שלי, שאני לומד תורה ולא מספר שטויות, ולא מדבר דברי תינופת. עם הפה שלי, אני אגיד, תפסיק לזרום, הקדוש ברוך הוא יפסיק להזרים אותך. בלי סגולות, בלי אקסטזה, בלי דמיונות, בלי פנטזה. הלו, פשוט. אני עושה את רצון השם, נגמר. למה גיני לא רצה להיפתח? הוא אמר לו, תקשיב, אתה הולך לעשות רצון השם, גם אני עושה רצון השם. הקדוש ברוך הוא שם אותי פה כדי שאני אזרום. אמר לו, רבי פנחס בן יאיר, עזוב, מה אתה עושה רצון השם? אני הולך עם התורה, אני הולך לעשות מצוות, פדיון שבויים, לעשות דברים, מה אתה עכשיו עושה? ובאמת, מה אמרו לו תלמידיו? אנחנו גם רוצים לעשות רצון השם. אמר להם, רק עם מישהו שלא פגע מיהודי. למה? כי לא ייתכן שאתה תעשה רצון השם, אתה תפגע ביהודים. אם אתה פוגע ביהודים, זה לא רצון השם, זה מהשטן. זה מצווה מהשטן. לכן הוא אמר, מי שלא פגע אף פעם ביהודי, יכול לעשות. כשמגיעים לרבי פנחס בן יאיר, אומרים לו, כבוד הרב, יש לנו בעיה, אין לנו מעיין, מה אם מספיק? אומר להם, בטוח אתם עושים איזה משהו, בא? מעשרות, לא נותנים טוב. אז הקדוש ברוך הוא לא נותן לכם שפע, אתם קמצנים? אין בעיה, גם מים יהיו קמצנים. אדם בא, יושב, אוכל ארוחת צהריים. פתאום אשתו שכחה מלח בתבשיל. מה הוא אומר? מה, לא קנית מלח היום? קנית. אז למה לא שמת מלח? שכחתי. תמיד את שוכחת מלח עד שסוף סוף עשית מרק הזה. סוף סוף עשית מרק. לא יכלת להוזיב איזה קצת מלח? מה? אתה מכועס.
אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא אמר שלא מגיע לך מלח? אתה בדין מהשמיים, הוא יאכל מרק בלי מלח. ואם אתה שם אחר כך, אז יצא גזירה מהשמיים שאשתך לא תשכח, שיהיה לך ניסיון אם אתה מתעצבן או לא מתעצבן, ושאתה תשים לעצמך. נאבד היום על האדם משהו. מסכן, בן אדם נאבד לו. נאבד, לפעמים זה עבודה חשובה. מה הוא עושה? אוף, בלגן. ואם אשתו איבדה את זה, מסכנה אשתו. מסכנה. אמי התחתנתי, אמי התחתנתי, כפרת עוונות, כפרת עוונות. חבל שלא שברתי את הרגל ביום שהלכתי לחופה. נתתי לך את הצ'ק של המשכורת שלי, איך איבדת אותו, איך איבדת? למה את הראש שלך לא איבדת? ואם זה הילד שלו? מסכן הילד, הילד עובר 10 המכות. למה? תגיד לי, מה אתה חמור? מה אתה טיפש? מה? על אפרוח אפשר לסמוך, עליך, משפיל את הילד. אתה לא מבין שכל הדברים הללו זה משהו מאלוקים? אתה לא מבין שכל הדרכים הללו, אלוקים רוצה להביא אותך, יכול להיות שאתה לא יודע עוד למה, אבל תנסה, תתבונן רגע. ואם אתה תתבונן ואתה תבין, אפילו הגוי הזה, הישמעאלי, מלך ישמעאל, נאבד לו מרגלית, מה הוא אמר לרבי פנחס בן יאיר? שמעתי עליך שאתה גוזר וזה מתקיים. רגע, למה אתה חמור? אתה הישמעאלי הזה, למה אתה גוזר ולא מתקיים? פשוט. כי אם אני לא מקייב את גזרותיו של מקום, אז איך אני אגזור והוא יקיים? על זה המליצו רמז וברוך שאמר, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים. אם אתה, כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה עושה, יש לך כוח של ברוך גוזר ומקיים. איך מגיעים להבחנה הזאת? כשמבינים, הגמרא אומרת במסכת ברכות, ועל הכל, אם אמר שהכל נהיה בדברו יצא. אם אדם יכול ברכות, לא יודע מה לברך, ספק, לא שהוא לא לומד, ספק בהלכה, לא יודעים מה. לברך שהכל נהיה בדברו יצא. הוא על זה דורשי רשומות, על הכל, על הכל, על הכל, מה זה על הכל? כל דבר שמגיע לך בעולם הזה, ניסיונות, קשיים, בלגנים, מה אתה צריך להגיד? שהכל נהיה בדברו. הכל נהיה בדיבורו של אלוקים. הקדוש ברוך הוא יצא, הוציא בת קול ואמר, הכל נהיה בדברו, הכל נהיה בדיבורו. הכל נהיה בדיבור השם. ומה אתה אומר? רגע, ריבונו של עולם, למה, למה, למה? למה, למה ככה? למה זה? למה זה? למה זה? יש במדרש של 10 הרוגי מלכות, רבי ישמעאל בן אלישע היה קודש קודשים, קודש קודשים. באו להוציא אותו להרוגי מלכות, אחד מהרוגי מלכות. ראתה אותו בת הקיסר, אמרה לאבא של אבא, פליז, פליז, בבקשה, בבקשה, הוא כל כך יפה, תשאיר לי אותו. אמר לה אבא שלה, אני נשבעתי שאני הורג את כולם. אמר לו, כן, אבל איך אני אהיה לי תמונה ממנו, כזה דמות יפה? אמר לו, אל תדאגי, אני אסדר לך. אני אסדר לך, הכל בסדר. הלך, הביא אומן, סדיסט, מה עשה? התחיל לקלף לו את כל האור של הפנים מהגוף, לאט לאט, לאט לאט לאט, כדי שישאר הדמות שלו גם אחרי שהוא ימות. בחייו. התחיל לצעוק. רבי ישמעאל, מתי? כשהגיע למקום תפילין. חתכו לו את הפנים, את הלחיים, את העיניים, כלום. הגיע למקום תפילין, התחיל לצעוק. למה צועק? מה כואב לו? שיותר הוא לא יכול להניח תפילין, זה כואב לו. העיניים, הדם, הזוועות, השיניים, האוזניים, אכפת לי. אבל זה המקום הכי קדוש, פרחה חבוש עליך. יצא בת קול והשמיים ואמרה רבי ישמעאל בן אלישע, אם אתה עוד פעם אחת צועק, אני מחריב את כל העולם כולו לתוהו ובוהו. אמרו מלאכי השרת ריבונו של עולם, זו תרה וזו שכרה. מה רבי ישמעאל בן אלישע? זה מה ש... אמר להם, אם אתם שואלים עוד פעם אחת, אני מחריב את כל העולם כולו לתוהו ובוהו. שואל הגאון רבי שלמה קלוגר, כאילו מה, הקדוש ברוך הוא מאיים? כמו ילד מפריע בכיתה, תשתוק, אם לא אני מוציא אותך החוצה. אתה מאיים, כאילו מה הקדוש ברוך הוא? שואלים שאלה, מה למה? אומר רבי שלמה קלוגר, כדי שתבין את זה, משל למה הדבר דומה. היה מלך אחד, שרצה לבוש יפה. הלך הביא חוטים זהב, לחיית. החיית אחרי חצי שנה, את
תפר לו חליפה מפוארת עם כל החוט הזהב. איך שהוא בא להחזיר את זה, אומר לו המלך, לא נעים לי להגיד לך, אבל בינתיים כל החצי שנה הזאת, דיברו עליך שאתה גנבת מהחוטי זהב. מה יש לך להגיד להגנתך? לגנוב מחוטי זהב זה מרידה במלך. זה גזר דין מוות. אומר לו, אדוני המלך, אין לי ראיה שלא גנבתי. הראיה הפשוטה פשוט. אתה זוכר כמה קילו חוטים הבאת לי? כמה מידות? כמה אורך? כמה סוגים? כמה הכל? הכל רשום. אומר לו, אני מוכן לבוא ולהראות לך איך הכל נמצא פה בתוך החליפה, ואפילו גרגיר של חוט לא לקחתי. אבל בשביל זה אני צריך לפרק את החליפה. להראות לך את אותו אורך, אותה מידות, הכל הכל הנה, בדיוק. אם תרצה אני אפרק את החליפה. חצי שנה עבדתי, אני אפרק את החליפה. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים וגם לרבי ישמעאל בן ישעיה, שאתה צועק על הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אז רגע, אתה רוצה להבין באמת מה אני עושה? אני צריך לפרק את החליפה, לפרק את כל העולם, שתראה את כל העולם מתחילתו ועד סופו, שתבין למה בדיוק קרה הרגע הזה. כל רגע קשור לרגע הקודם, לרגע לפני כן, לרגע לפני כן, וזה עניינים, וזה גלגולי נשמות, וזה מהלכים, וזה דברים, וזה דברים נוראים. פרק את החליפה, לא איומים, פרק את החליפה. בוא נפרק את החליפה, נוכיח לך. נוכיח לך שהכל בסדר. וזה ממש מתאים פרשת שבוע. פרשת שבוע כתוב, וירק אברהם את חניכיו ילידי ביתו, כשהוא בא להילחם אחרי שלקחו ושבו את לוט. מה קרה? שווה את לוט. יוצא אברהם אבינו למלחמה. וירק את חניכיו, אומר הפסוק, כמה? 318. אז רש"י מביא, אומר אליעזר, גמרתי 318, רק הוא היה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, למה אברהם אבינו לקח 318 חיילים? מה זה המספר הזה? בסדר, רש"י אומר אליעזר, גמרתי 318, אבל הפשט הפסוק, הפשוט, 318. מה המיוחד במספר הזה, שין י' ח', מה זה, מה זה? הוא מסביר ואומר, תראה, אברהם אבינו, כל המציאות שלו, מה היה? לקרוא שם השם בכל מקום. אומר, יש בן אדם שאי אפשר לקרוא לו שם השם. בן אדם שהוא מיואש. עזוב אותי מהחיים, עזוב אותי, נשבר לי, נשבר לי. נשבר לי, עזוב אותי, לא רוצה, מיואש, מיואש, מסכן, צרות, בעיות. לכן אברהם אבינו, מה לקח? לקח 318, למה? כי יאוש בגימטריה 317. בא אברהם אבינו אמר, תוסיף אחד ל-317, תוסיף את האחד, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, תוסיף אותו, כל הייעוד שלך ישתנה, אתה יהודי, אתה לא יכול להתשייש אף פעם. זה התפקיד של היה של אברהם בעולם, לקרוא שם השם, לקרוא לאחדות השם, לקרוא למציאות של הקדוש ברוך הוא, למה? אנשים מיואשים, אדם מיואש מהחיים, עזוב, אתה יודע מה, 20 שנה פתחתי עסק, אני מיואש, אין עסק, היי, כלא הולך, הפסדתי את הכל, הלו. תוסיף את האחד. זה מה שאברהם אבינו. מעין זה היה אומר רבן יהוידע, חוב פלוס אחד שווה טוב. אדם יש לו חובות, יש לו צרות, יש לו בעיות. חוב, כמה זה עולה בגמטריה? 16. ח' ו' ב'. אבל אם תוסיף לו את האחד, את הקדוש ברוך הוא, נהיה 17, נהיה טוב. גמטריה טוב. חוב פלוס אחד שווה טוב. תוסיף את הקדוש ברוך הוא לחובות שלך. תוסיף את הקדוש ברוך הוא לחיים שלך, אין ייאוש, אין כלום. ובאמת, איך אפשר להגיד אין ייאוש? השם ירחם, יש אדם עובר מאוד מאוד, סיפורים מאוד קשים. נפגשתי עם איזה יהודי אחד, שאשתו חלתה במחלה, אמר לי, כמה התפללתי על זה. בכיתי, עשיתי תיקונים, בסוף נפטרה. אמר לי, אין, אני כאילו איבדתי את האמון באלוקים. איך אפשר לנחם כזה בן אדם? אומר, ראיתי אותך, היא גוססת לי ומתה מול העיניים, והיא הייתה צדיקה והייתה זה. החזון איש אחרי השואה הגיע אליו יהודי, שאמר לו שהוא כבר התייאש מהחיים, לא רוצה לחיות. עבר מתפשין התפשיני את כל המלחמה. כל הזוועות, כל משבריך וגליך עליי עברו. הכל, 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 הכל עבר עליו, עבר עליו בניסיונות קשים כל כך,
לכן זהו, מתייאש מהחיים, אין לו כוח, עזוב אותי, לא רוצה להתחתן, לא רוצה להקים בית, לא רוצה כלום, חכה, מתי ימות ועבד שמו. אמר לו החזון איש, בוא אני אספר לך סיפור. אומר, היה דין תורה אצל רבי יצחק אלחנן. רבי יצחק אלחנן היה אחד מגדולי הדור. מה היה דין תורה? אומר, היה יהודי אחד, שלח את אשתו ליריד. הוא היה אמור ללכת ליריד, אבל לא הרגיש טוב. נתן לה את הכסף. כסף שלו, כסף של הרבה אנשים שנתנו לו לסחור ביריד. שהפעם בשנה, שם היו עושים את כל הבורטות. כל המיליונים. מזה מתפרנסים כל השנה. הלך נתן לה. תענק. והיא הלכה ליריד. הלכה ליריד, איבדה את הכסף. עכשיו היא ידעה, וואו וואו, בעלה יהרוג אותה. יש פה סכומים של מאות אלפים של דולרים שעוד אנשים הביאו לו שיסחור בשבילה. התעלפה. מהירים אותה, מתעלפת. מהירים אותה, מתעלפת. מהירים אותה, מתעלפת. זה היה כבר סכנה. הלכו שאלו את רבי יצחק אלחנן, מה הרב, מה נעשה איתה? מה רבי יצחק אלחנן? לפרסם בכל העיר מי מצא ארנק שיבוא לרב. הלך לשם, פתאום מגיע אליו יהודי בשקט בלילה לרב, דפיקות בדלת, אומר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, אני מצאתי את הענק, אבל אני יש לי 9 ילדים, ואין לי פרנסה. המצב שלי בבית על הפנים. אם אתה אומר לי שעל פי דין תורה אני צריך להחזיר, אני אחזיר. אבל אם אתה אומר לי שעל פי דין תורה לא צריך, רק תחמיר, אומר, אני אחמיר לקחת את זה לעצמי. יש לי ילדים. אמר לו רבי יצחק אלחנן, על פי דין תורה אתה חייב להחזיר. אותו בן אדם היה תלמיד חכם, אמר לו, רגע רבי, למה? יש כלל בהלכות השבת אבדה, אם אתה מוצא מציע בעיר שרובה עקום, רובם גויים, מצאת בניו יורק, מצאת בפלורידה, מצאת בעזה, זה שלך. אבל פה זה עיר שרובה גויים. אחרי אלו שלא. למה אני צריך להחזיר לה? אמר לו רבי יצחק אלחנן, אתה צריך להחזיר לה ומדינה. אתה יודע למה? הוא אומר, כי מי בעצם הבעלים על הכסף? האישה או הבעל? הבעל. אומר, והבעל הרי לא ידע בכלל שהכסף נאבד. אז ממילא מעולם הוא לא התייאש. מי התייאשה? האישה. מה אתה אומר? זה מקום שהוא בו גויים, אז הבעלים התייאשים. בטח איזה גוי ימצא את זה ולא יחזור. אומר, אבל הבעלים האמיתיים לא ידע בכלל שזה עבד. האישה לא יכולה להתייאש, היא לא הבעלים. לא מועיל ייאוש אם אתה לא הבעלים. אומר החזון איש לאותו ניצול שואה, תקשיב, אתה לא הבעלים. אתה לא הבעלים על עצמך. אין לך זכות להתייאש, אתה לא יכול להתייאש. אתה לא יכול להתייאש. יש פה מישהו שמנהל, משגיח, גורם, מזיז, הורג, לוקח, מרפא, הכל, הכל זה חלק מתהליך. אתה לא יכול להתייאש באמצע הדרך. אין לך זכות, יאוש לא מועיל בך. ובאמת הקדוש ברוך הוא משתדל לאנשים שהם ירא שמיים, שהם צדיקים, אבל לפעמים נופלים בניסיונות באמונה, בביטחון, פתאום הם צריכים לעשות איזה משהו גדול. והקדוש ברוך הוא גורם להם שאם הם חלילה תולים תקווה במשהו אחד, שהדבר הזה ייפול. זה רק אם הוא אוהב אותם. אם הוא לא אוהב אותם, לא, זה הולך. יש בחובות הלבבות, בשער הביטחון, בפרק ז', מביא מעשה. אומר מעשה באחד ששאל את הסופר. היה סופר אחד שכותב ספרי תורה, תפילין, מזוזה. שאל אותו, תגיד לו, מה נשמע, איך אתה מרגיש? הכל בסדר אצלך, הפרנס? אמר לו, שלומי טוב כל זמן שידי כותבת. כל זמן שהיד שלי עובדת, הכל בסדר. חמדולה, ברוך השם. היד עובדת, למה? ספר תורה, 100,000 שקל, תפילין, 3,000 שקל. אותו יום נגדעה ידו של הסופר. נפתח לו היד. כל היד. לא נשאר לו אפילו כזית. אומר הרחובות הלבבות, אתה יודע למה? כי אתה אמרת שלומי טוב כל זמן שהיד עובדת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אראה לך. איך ששלומך יהיה טוב גם בלי יד. ארור הגבר אשר יפתח באדם, וזה כולל גם אם אתה בוטח בעצמך, אתה בוטח ביד שלך, אתה בוטח במציאות. אבל באמת, איך אדם לא יתאכזב אף פעם? איך אדם לא יתייאש אף פעם? אם הוא תמיד ידע שהכל משמיים.
הכל משמיים. אם הכל משמיים, אז ההצלחה היא לשמיים. האי הצלחה זה גם לשמיים. אני כלום, אני בובה פה. אין לי מה להפסיד. אני רק מרוויח. זה היה התכלית של אברהם, להקריא שם השם בעולם. לבוא ולהגיד לכל באי עולם, הלו, אתם כאן בשביל רצון השם. ואם אתם כאן בשביל רצון השם, למה אתה מבזבז את החיים שלך על שטויות? ובאמת אנשים לא יודעים שכל זמן שאדם מראה ומכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך החיים שלו, גם החיים הגשמיים משתנים לגמרי. יש ירושלמי בדמי, פרק א' הלכה א', מובא שם, אמר רבי יהודה, כל זמן שהיו נותנים מהיין לנסחים לבית המקדש, לא היין, היין נהפך לחומץ. למה? אם אתה נותן לבית המקדש, אתה נותן דברים חשובים, הקדוש ברוך הוא שומך על היין. יין לא נהפך לחומץ. בן אדם רוצה חומץ, אדוני, יש לנו יין. אומר, אבל אחרי שהפסיקו, פתאום היין מתקלקל, נהפך לחומץ. אדם לא מבין, הלך לי טוב בעסקים, הלך לי זה, מה קרה? מה קרה? תבדוק, אלו, אם אתה בעצמך לא נהפכת לחומץ. אם לא חימצת את המעשים שלך בעיני הקדוש ברוך הוא. זה הדבר של לך לך, פרשת לך לך. ועל זה דרשו דורשי רשומות את הפרשות. בראשית נוח לך לך וירא חיי שרה, תולדות ויצא וישלח וישב, מקץ ויגש ויחי. אומר בראשית נוח, בהתחלה כשאדם מגיע לפה מה רוצה לנוח? תן לי לנוח. לנוח, זהו, לנוח. אבל בפועל מה הוא רואה? לך לך, תרוד כל הזמן, תרוד, עולה, חוזר, ימינה, ביזנס, עסקים. טוב. אחרי שהוא תרוד, הוא אומר, אתה יודע מה, בוא נלך, נראה איזה שרה, נתחתן עם איזה מישהו, וירא, חיי שרה, משהו. נקיים את העולם, נחיה כמו בן אדם. תולדות, מביא ילדים. מה קורה? הילדים גדלים. יוצאים מהבית, שולח אותם, ויצא וישלח, ואז יושב בבית, מסכן, גלמוד, בלי כלום. מה עשיתי? בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, אפילו לא מתקשרים אליי. מה זה? תעצבן, כועס, בודד, עצוב, מקץ. מגיע הסוף של הקץ שלו. ואז מה קורה? ויגש, הוא ניגש לקדוש ברוך הוא, ומה זה ויחי? מתחילים לבדוק כמה באמת חיית פה. בן אדם חושב, חייתי פה 70 שנה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא, מה פתאום? חיית פה אולי שנתיים. איך? אבל אני בן 72. אמר לו, כן, אבל כמה חיים של תורה שמת פה? כמה דברים רוחניים שמת פה? אז מתחילים לבדוק. אם אתה באמת... חיית פה. זה הדבר שכל אדם צריך לדעת. אל תיקח את החיים שלך בנוח ולא בלך לך. תתחיל להשקיע את החיים על הדברים האמיתיים. האדם לא יודע, כשיגיע לשמיים יגיד לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אתה היית יכול להחזיר בתשובה 100,000 איש. אני 100,000 איש? מה, אני בקושי יודע לקרוא בתורה, אני בקושי יודע להיות חזן, אני בקושי יודע להיות מנהיג, בקושי יודע להיות רב קהילה. אני 100,000? כן. כן. ועכשיו שלא החזרת 100,000 בתשובה, 100,000 איש הולכים לגיהנום בזכותך. איזה בושה, בן אדם לא צריך גיהנום. רק התוכחה שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, אתה יודע שאתה היית יכול להציל את כל קהל הדת ישראל? אומר, רבונו של עולם, אבל אפילו חביתה אני לא יודע לעשות, בלי להפיל 3 ביצים לפני. אבל מה זה קשור? כמה הקדוש ברוך הוא יצטער וכמה האדם יצטער? תגיד לי, היה לי כל כך כוחות ואני לא ידעתי.
כל בן אדם צריך לדעת שתמונים בו כוחות עצומים. האדם לא יודע כמה כוחות. כלומר, הקדוש ברוך הוא, תצליח בחיים, אתה יודע איך? תאמין בי ב-100%, וככה תתקדם בחיים. התקשר אליי היום יהודי שמתעסק בזיכוי הרבים. אבל תקשיב, יש לנו שאלה קשה מאוד. מה קרה? אומר, עשינו פה שיעור, יש פה 10, הגיעו קבוצה של 10 אנשים, 8 מתוכם חללים שבת בפרסיה. אפשר לעשות ערבית או לא? אמרתי לו, תקשיב, תשכנע אותם שיקבלו על עצמם לשמור שבת, ותעשה איתם תפילת ערבית. עכשיו שהם יהפכו לבעל תשובה עכשיו. לא! מה יגיד בן אדם? מה עכשיו? מה זה? זה? אם לא, וכן ירצו ולא. תעשה, תעשה! תן לו, תן לו את ההזדמנות של החיים שלו. זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש. תהיה, לך לך ברוחניות. ונוח בענייני העולם הזה. אבל בדרך כלל האדם הוא הפוך. הולך לך בענייני העולם הזה ונוח ברוחניות. בשביל להשיג הנחה בארנונה, הולך, חוזר, משתגע, חודשיים, הולך לעירייה, טלפון. אבל אתה אומר, תקשיב, יש לך אח, יש לך דוד, יש לך סבא, יש לך סבתא, יש לך חבר, שעובר איסורי תורה כל יום. תנסה, שלח אותו לסמינר, שלח לו שיעורים, תקשר אליו, תזכה אותו, תגיד לו דברי תורה. לא, לא נעים, לא נעים. לא נעים. ולהתווכח עם הפקידה בעירייה, ולצוק עליה, ולהשפיל אותה, זה כן נעים. ומשפילים אותך על ההנחה של עוד 100 שקל, ועוד 50 שקל, ועוד 18 שקל. זה כן נעים? השאלה כמה האדם אוהב את השם. אם חס ושלום, חס ושלום, אדם היה הבן שלו, היה צריך ניתוח. פתאום אתה רואה, הבן אדם הזה, שעד לפני רגע היה מתבייש, פתאום אתה רואה אותו איך הוא זועק, איך הוא מרים שערי שמיים, איך הוא בוכה, איך הוא מתחנן. תעזרו לי, תתנו כסף. תעזרו לי, אין מה לעשות, תעזרו לי, תעזרו לי, תעזרו לי. הלו, אבל אתה יודע, שכשיש אסונות רוחניים, אתה לא מבקש. לא נורא, הם יסתדרו, הם יסתדרו. כל אחד בסוף מה עזוב, כולם גודלים יהודים. בסוף הוא כבר ימצא את הבית ספר שלו. מה, אני צריך, אנוכי הריתי את העם הזה, אם אנוכי ילדתיו, צריך לדאוג לכל אמריקה, צריך לדאוג לכל... עזוב. עזוב אותי, יא בשבילי. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תהיה נוח, תהיה אברהם. זה היה אברהם. זה היה אברהם. זה הניסיונות. זה הדברים. זה הקשיים. אומר, תתחיל, תתחיל, מה שאתה יכול. אברהם אבינו, כסף לשלם לסנדוויץ' שהוא אכל או היה לו. הקדוש ברוך אומר לו, הולך מחרן, תלך לארץ ישראל. הולך, נשב באכסניה, אין לו סנדוויץ' אפילו, כסף. אבל אנשים אומרים לו, אברהם, אתה מוכר? כן, כן, אנחנו מאמינים עליך, סומכים עליך. מתי הקדוש ברוך הוא חזר לו? הביא לו את כל הכסף כשחזר. פרה אברהם אבינו את כל... הקפותיו. אומר החתם סופר, אתה יודע מה הכוונה? פרה הקפותיו. פרה הכוונה, כמו הוא פרה את ראש האישה, גילה. אומר הקפותיו, זה הדברים שמקיפים את האדם, המניות, השאלות, כל השאלות ששאלו אותו. תגיד לי, אתה אברהם, אתה באמת דוס? אתה אברך לומד טוב, נכון? אתה לומד בכולל, אתה לא אוכל עוגות ושותה קפה כל היום וסיגרות, נכון? אתה לא רואה שם סרטים בכולל, אתה באמת לומד, כן, יפה. כמה אתה מקבל בכולל? 1,650 שקל אם אני לא מאחר ומקפיד על כל המבחנים, וגם לפעמים אני מתחזק וזה. תגיד לה, אתה שפוי, 1,650? טיטולים לילדים שלך זה לא מספיק. מה אתה עכשיו? כל אל כל, איפה האלוקים שלך? אברהם היה לו קושיות, היה קושיות על אברהם. היה מניות, היה קליפות, אנשים אמרו לו, אתה עכשיו בא, קונה סנדוויץ', אין לך 5 שקל לשלם, לקנות את הדונט. אין לך. ועדיין, אלוקים, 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 מה אלוקים בראש שלך? אומר לו, תראה, נמרוד, הרשע עם מחשימו. תקל מה זה? קנה עכשיו פרארי חדשה. עכשיו קנה. השאלות, הציקו לאברהם. מתי אברהם ענה על כל השאלות? חזר ברכוש גדול, נהיה מולטי מיליונר.
פרה את כל הקורה, שאלתם איפה אלוקים? הנה, בבקשה. שאלתם איפה? הנה, בבקשה. אתה שאלת גם איפה אלוקים? אתה עם המלון שלך, לך, אני קונה ממך את המלון, לך. לפני רגע לא הלך הסנביץ', אומר, כן, זה היה ניסיון. זה היה ניסיון, פרה את הקופותיו, הכוונה גילה את כל מה שהיה מקיף אותו, כל השאלות, כל הבלגן, כל האנשים שמתקיפים אותו. פרה הקפותיו. זה הדבר הגדול, שאנחנו מפלים שהקדוש ברוך הוא כבר יפרע את ההקפות שמקיפים את האדם, רוצים להקים תורה, רוצים להקים מוסדות תורה, רוצים לפתוח שערי שמיים, רוצים להחזיר בתשואה, אבל יש המון המון הקפות. אנשים אומרים, רגע, אתם עושים לשם שמיים, אז איפה, למה הקדוש ברוך הוא לא? למה לא רואה לכם מהשמיים איזה יד מזהב עם יעלומים שיש את קדימה? אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. בוא נראה אותך עובד אותי בהתחלה, במצור, במצוק, בקשיים. זה הדבר שרצינו ללמוד, שהוא קשור גם לפרשת השבוע, קשור גם לחיים, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ודורש מאיתנו, וזה המיוחדות שהיה של אברהם, וזה המיוחדות של כל הצדיקים, שהרב מפונוביץ' הקים את הישיבה שלו, לא היה לו כסף לשלם. הקים את הישיבה, היה לו $1,000, אמר, טוב, הגיע לקבלן, מה אפשר לעשות ב-$1,000? אמר לו, אנחנו מזמינים פועלים, מזמינים מסעית, נגמר $1,000, זהו. אמר לו, תתחיל, כך תתחיל. הוא התחיל. היום הראשון גם הוא נגמר $1,000. אמר לו, קבלן, תמשיך, אני אביא לך כסף. אמר לו, כן, הרב, תזכור, תמשיך. הולך, אוסף, עוד קצת, תבנה עוד. עוד קצת, סוף סוף בנו חדר, עוד לא עשו לו צבע. הלך, הביא בחורים, אמר להם, בינתיים, תכנסו, תלמדו פה, חבל על הזמן. הלך, עוד, למה? הוא מוכיח לקדוש ברוך הוא. רבונו של עולם, יש פה ככה, עומדים להיכנס. תן לי עוד. ופעם אחת שכבר לא היה לו מזכורות לשלם, תפס מונית. אמר לה, נהג, סע, אמר לו, לאן? אמר לה, אני לא יודע מאיפה תבוא לי הישועה. סע! הלך, נסע, הוריד אותו בתל אביב. הוריד אותו בתל אביב, אחרי 5 דקות הוא חוזר. הנהג אומר לו, מה? אמר לו, לא, ראיתי פה מישהו, שאמר לי, כבוד הרב, מפונוביץ', כמה חיכיתי לך, אני זוכר אותך עוד מהעירת פונוביץ'. יש לי מעשרות לתת לך, יש לי צדקות, יש לי זה, כמה? בדיוק כמה שהקבלן צריך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם להגדיל תורה ולהתגאה, אמן.